Should the bound see away a car? Makifimato, so the Vimato, Shashmat, Shishima, not see. רואה אותם לחיים שלהם על הפרטים הקטנים ביותר יש לו שיטה שעוזרת לו לראות את כל הפרטים את כולם ביחד 360 מעלות מסביבו ומחלק את העיגולים האלה לתאים כל אחד רוצה חלק ליד השני זה עוזר לו לראות אותם יותר טוב זה עוזר להם לבנות היררכיה ביניהם כולם רוצים מקום מתחת לשני כל אחד מקבל חלק שלה ותמיד הם רוצים עוד הפחותים במעמד מקבלים 3 מטרים ו50 סנטימטרים אחרי יש גדולים יותר חשובים יותר מקבלים 7 מטר וכמה שיותר יכול להיות יותר חזק ויותר גדול הוא רואה אותם מהשמי הקטנים הוא מכיר אותם כדי שכבר יש להם 10 מטר ו-50 סנטימטר אחרי הם מגיעים החשובים היותר 14 מטרים יש כמה שמה למעלה